114. שלום, אני בית. היום נקרא בספר בראשית על חיי יעקב. נראה דברים אשר לא ידענו. ציד, מטעמים, באר, שנואה. נראה את הדברים האלה. גם גדיי עיזים נראה. שמעו. שמעו. ימי חיי יעקב. ויקח יצחק את רבקה לו לאישה. ויאהב אותה. ותהר רבקה. ויאמר יהוה לה. שני גויים בבטנך. ותלד שני בנים. ויצא הראשון. ויקראו שמו עשיו. ואחרי כן יצא אחיו. ויקרא שמו יעקב. ויצחק בן 60 שנה. ויגדלו הנערים. ויהי עשיו איש יודע ציד, איש שדה. ציד. מה זה ציד? הוא איש ציד. איש יודע ציד. איש ציד. איש ציד. גם הוא איש ציד. איש ציד. מה הוא עושה? הוא צד. הוא צד. האיש צד ציד. הוא יוצא השדה. מה יעשה? יצוד. יצוד ציד. הוא איש ציד. הם יוצאים השדה. מה יעשו? יצודו. יצודו ציד. יצודו ציד. מה הנער עושה? הוא צד. הוא צד. האיש צד עוף. גם זה ציד. ציד. גם זה ציד. האיש יאכל את צידו. האיש יאכל את צידו. ציד. ציד. נמרוד היה גיבור ציד. נמרוד היה גיבור ציד. ספר בראשית, פרק יוד, פסוק חת ופסוק תת. וחוש ילד את נמרוד. הוא היה גיבור ציד לפני יהוה. ויגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע ציד, איש שדה. ויעקב איש תם, יושב אוהלים. ויאהב יצחק את עשיו, כי ציד בפיו. ורבקה אוהבת את יעקב. ויהי כי זקן יצחק, ואיננו רואה. ויקרא את עשיו בנו הגדול. ויאמר אליו, בני. ויאמר אליו, הנני. ויאמר, הננה זקנתי, לא ידעתי יום מותי. ועתה, שנה חלך וקשתך, וצא השדה, וצודה לי ציד. צודה, זה ציווי.
חצודה. הגד או הגידה. צוד או צודה. ואתה, סנה חלך וקשתך וצה השדה, וצודה לי צייד. ועשה לי מטעמים כאשר אהבתי. מטעמים? מה אלה מטעמים? מטעם, אוכל, מאכל טוב מאוד. אנחנו לא נאכל מטעמים כל יום, כי טובים מאוד מאוד מטעמים. כמאכל מלך, המלך יאכל מטעמים כל יום, ואנחנו? לא. אלה מטעמים. מטעמים. ועשה לי מטעמים כאשר אהבתי, ואברכך לפני מותי. ואברך אותך. ואברכך. ואברכך לפני מותי. ורבקה שומעת את יצחק מדבר אל עשיו. וילך עשיו השדה לצוד צייד. ורבקה אמרה אל יעקב בנה לאמור, הנה שמעתי את אביך מדבר אל עשיו אחיך לאמור, צודה לי צייד ועשה לי מטעמים ואברכך לפני יהוה לפני מותי. ועתה בני שמע בקולי לאשר אני מצווה אותך. מצווה? זה בינוני מהפועל ציווה. ציווה פיעל כפועל דיבר. דיבר, מדבר, ציווה, מצווה. בינוני, מצווה. ורבקה נקבה. הוא מצווה, היא מצווה. בינוני מהפועל ציווה. טוב, נשוב אל חיי יעקב. מה תצווה רבקה את יעקב? מה יעשה יעקב? ועתה בני שמע בקולי, לאשר אני מצווה אותך. לך נא אל הצון וקח לי משם שני גדיי עיזים טובים, ואעשה אותם מטעמים לאביך כאשר אהב. וילך ויקח, ותעש אמו מטעמים כאשר אהב אביו. ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול, ואת עורות גדיי העיזים. ותיתן את המטעמים ואת הלחם אשר עשת ביד יעקב בנה. ויבוא אל אביו ויומר, אבי. ויומר, הנני, מי אתה בני? ויומר יעקב אל אביו, אנוכי עשיו בחורך, עשיתי כאשר דיברת אליי. ויומר, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. ויומר, אתה זה בני עשיו? ויומר, אני. ויוכל יצחק, וישק לו יעקב, ויברך אותו, ויצא יעקב מאת פני יצחק אביו. וישוב עשיו מצדו, ויעש גם הוא מטעמים. ויומר לו יצחק אביו, מי אתה? ויומר, אני בנך וחורך
עשיו. ויאמר יצחק, מי הוא הצד צייד, ויתן לי, ואוכל, ואברך אותו. זה מתג, והוא אומר לנו, קראו הצד צייד, ולא הצוד צייד. איננו כמץ חטוף. צד. צד בינוני. קטל בא, בינוני הוא בא. קטל צד, בינוני הוא צד. גם קטל, גם בינוני, צד. וזה בינוני, הצד. זה מתג, הצד צייד. טוב, נשוב. ויאמר יצחק, מי הוא הצד צייד? ויתן לי, ואוכל, ואברך אותו. גם ברוך יהיה. כי שמוע עשיו את דברי אביו, ויצעק צעקה גדולה. ויאמר לאביו, ברכני גם אני אבי. ברכני, ברך אותי. ברכני, זה ציווי. ברכני, ברך אותי. גם הפועל ברך פיעל, כפועל דיבר, וכפועל מילה, דבר, מלא, ברך. ברך אותי, ברכני, ברכני אבי, ברכני גם אני. ויאמר לאביו, ברכני גם אני אבי. וישא עשיו קולו ויבק. וישנע עשיו את יעקב. ויאמר בליבו, אהרוג את יעקב אחי אחרי מות אבי. ותשמע רבקה את דברי עשיו בנה הגדול. ותשלח ותקרא ליעקב בנה הקטן, ותאמר אליו, הנה עשיו אחיך יהרוג אותך, ועתה בני שמע בקולי, וקום לך לך אל לבן אחי, חרנה. ויקרא יצחק אל יעקב, ויברך אותו, ויצווהו, ויצב אותו, ויצווהו. ויצווהו ויאמר לו, לא תיקח אישה מבנות כנען. קום לך בדנה ארם, ביתה ותואל אבי אמך, וקח לך משם אישה מבנות לבן אחי אמך. וישלח יצחק את יעקב, וילך בדנה ארם. וילך ארצה חרן, ויר והנה וער בשדה. הנה וער? מה זה בער? זאת בער. זאת בער. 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 זאת בער. באר. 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 וילך ארצה חרן, ויר והנה ואר בשדה. והנה שם רועים וצונם. ויאמר להם יעקב, אחי, מאין אתם? ויאמרו, מחרן אנחנו.
ויאמר להם, הידעתם את לבן בן נחור? ויאמרו, ידענו. ויאמר להם, השלום לו? ויאמרו, שלום, והנה רחל ביתו באה עם חצון. עודנו מדבר עמם, ורחל באה עם הצון אשר לאביה, כי רואה היא. וישק יעקב לרחל, וישא את קולו ויבק. ויגד יעקב לרחל, כי אחי אביה הוא, וכי בן רבקה הוא. ותרוץ ותגד לאביה. ויבוא יעקב אל בית לבן, אחי רבקה אמו. ויאמר לו לבן, אך, עצמי ובשרי אתה. וישב עמו חודש ימים. וללבן שתי בנות, שם הגדולה לאה ושם הקטנה רחל. ורחל הייתה יפת מראה. ויאהב יעקב את רחל. ויאמר, ערב עודך 7 שנים ברחל ביתך הקטנה. ערב עודך. זה קמץ חטוף. ערב עודך. ערב עוד אותך. ערב עודך 7 שנים ברחל ביתך הקטנה. ויעבוד יעקב ברחל 7 שנים. ויאמר יעקב אל לבן, תן לי את אשתי, כי מלאו ימי. מלאו ימי? ימי יעקב מלאו. בא קץ הימים. מה ימי יעקב? 7 שנים. 7 השנים אשר עבד יעקב עם לבן ברחל. אלה הימים אשר הוא אמר עליהם, מלאו ימי. מלאו ימי, בקץ 7 השנים. ויאמר יעקב אל לבן, תן לי את אשתי, כי מלאו ימי. ויהי בערב, ויתן לו לבן את לאה ביתו. ויבוא אליה יעקב. ויהי בבוקר, והנה היא לאה. ויאמר אל לבן, מה זאת עשית לי? הלא ורחל עבדתי עמך? ויאמר לבן, מלא 7 לאה, ואתן לך גם את רחל. מלא השבוע. ללאה 7 ימים עם יעקב אישה. 7 ימים, או שבוע. לבן אמר מלא 7 לאה, ואחרי 7 לאה אתן לך גם את רחל. מלא השבוע. ויאמר לבן, מלא 7 לאה, ואתן לך גם את רחל. ותעבוד עמדי עוד 7 שנים. ויעש יעקב כן, וימלא 7 זאת, 7 לאה. ויתן לו את רחל ביתו לו לאישה. ויבוא גם אל רחל, ויאהב גם את רחל מלאה. ויעבוד עמו עוד 7 שנים. וירא יהוה כי שנואה לאה. מה זה שנואה? שנא, שנואה. יצחק בירך את יעקב. עתה יעקב ברוך.
אברהם כתב דבר. עתה הדבר כתוב. עשיו שנה את יעקב. יעקב שנו. נקבה. האיש ברך את הנערה. עתה הנערה ברוכה. ברוכה. יעקב שנה את לאה. לאה שנואה. שנואה. וייר יהוה כי שנואה לאה. ותהר לאה ותלד בן. ותקרא שמו ראובן. ראובן. ותאמר, עתה יאהבני אישי. יאהבני, יאהב אותי. עתה יאהבני אישי. ותלדנה נשי יעקב 12 בנים. ויברך אותו אלוהים מאוד מאוד. ויהי לו צאן רבות ושפחות ועבדים וגמלים וחמורים. הקץ. שלום.